גאיה. אני גר בהר חומה. התחלתי לשחק בערך לפני 3 שנים. אמרו לי לנסות, וגם אבא שלי שחקן והיה שחקן בפועל ירושלים, ודוד שלי גם, אז החלטתי לנסות ולראות מה קורה. שלום, קוראים לי יוני ליברטי. אני גר בירושלים, שכונת הקטמון. התחלתי לשחק כדורגל, כי היו לי גם חברים לכדורגל, והרגשתי שזה התחלה טובה בשבילי להתחיל כדורגל, לשחק כדורגל וגם ליהנות, בשביל ליהנות. קוראים לי יצחק, השם משפחה שלי דינקו, ירושלים קטמון. אני אשמח בת בוניר עסמן, מסוכן בית צפאפה. عرفتني كثير الاولاد من كل المناطق انا خشوف شو كادو رجل تعمل لي مود لاكير اولاد جدادين لو راك من الارض غبل ليتحد زي ما شي خشوف لي بكادو رجل قبل سنه لنا تورنير از كارتي كام بنات من بيت صفافا ومن كل من المكومات شو لو كارتي كمه بصفر كشت بيتلي شبا انا احمد واخو داين كيمات وكلهم بكشر זה תרם לי להכיר בנות חדשות, כי הבנתי גם איך הן לומדות לשחק כדורגל, והן לימדו אותי כמה מושגים שהן לומדות בערבית דרך המורה, ואיזה תרגילים הם עושים להם בהתחלה, וכמה שנים הם, והבנתי שהם בדיוק כמונו, רק מדברים שפה שונה. הכדורגל עזר לי להכיר ילדים חדשים מהמון מקומות. אני אוהב לשחק, אני אוהב להכניס, אני אוהב את כל הכדורגל. تعرف اولاد ويلعب فوتبول وينصير مشهورين.